רגע, צריך להוריד. הנה, הוא עושה, הוריד, הוריד. אבא! עוד לא בואי. מהממה שלי. בן. בואי, היא אומרת לא. היא רוצה שתבוא איתה, היא רוצה. בן, בוא. בן צ'וקי, לא היא רוצה שתלך איתה לאוהל. לא רוצה? מה עם הכפים? בן זה לא אבא ואמא שהם להם בריאה. יש לו תכנסיות כפי שלו. מותג, אמרת אבא קיבלת. מה? בוא תפתח לה, בוא תפתח לי את זה, היא אומרת לך. תודה. זה היה תרגום. תביא לי את האוהל, אני אפתח לה. אם אפשר כתוביות. פנטומימה. שלוש. תביא לך את המצאה, מה זה?